החברה? בעם? איך לקרוא לזה? תשאל את הבעלים, אני אגיד לך מה יש. יש כללים. יש נהלים. זה עומד בתקן איזו? כן. ולכן אני רוצה להקריא לכם את 10 הדיברות לרוכב סין. ואני מבקש מכולם להפנים אותם. מעודכן למתי? זה מעודכן לפני שנה, עדיין אין שינוי, אבל כמובן אתם תיבחנו על זה. המטומטמים לא השתנו. כלל ראשון, אל תתבלט. כך תשרוד יותר זמן בקבוצה. 2, אל תיעלב אם יקראו לך מטומטם, זה סימן שהשתלבת. 3, אל תשתמש במילת זירוז כמו יאללה, נו, מתי זזים, זה נגד רוח הקבוצה. מתי אוכל? הלאה, עמוד על זכותך להפסקה. תראה שמיד יצטרפו אחרים לדרישתך. כלל נוסף, אל תיתן עצות למוביל. אני לא יודע אם רוני נקרא מוביל, הוא פשוט נגרר לפנינו. אבל אל תיתן עצות למוביל, גם אם הוא בוודאות עומד להתברבר. הנה ראינו, הוא הכניס לנו לבוט, זה לא. עכשיו אל תקטרו, אני אומר את זה פה לאנשים שלי, יודע על מה אני מדבר. אל תקטרו, למה? חלקווה עושה את זה במילא בשביל כולנו. אל תחלוק על דעת הנשיא, הוא תמיד צודק. אבל למה זה לא הדיבר הראשון? זה צריך להחליף, שנה עברה. חימום לפני שמגיעים לשיא, צריך חימום. לגבי המוביל, חבר'ה, לא נעבור את המוביל. אם אתה סובל מעודף כושר, תדאג להוריד אותו. הלאה. להוריד את מי? את המוביל או את הכושר? יסלחו לך על פשלות, ובלבד שתכין מנות יצירתיות. ובסיכומו של דבר, חבר'ה, לא להרים את האף, אל תצפו לקידום, זה בסמכות הנשיא, ושיקוליו נעלמים. עמית, יש עוד שיר אחת?